איתן כהן, מנהל ארכיון מעלה לבונה. ב-31/8/2015 הזמין מפקד חיל הים, רם רוטנברג, את המשפחות של הדקר, וכדי שלא יהיו שם עיתונאים שהוא לא רוצה שיהיו, או אזרחים שלא קשורים לסיפור של המשפחות, הוא עשה את זה בתוך בסיס צבאי, כאשר הוא לא אמר להם לאן הם צריכים להגיע. הוא סיפר להם שהם צריכים להגיע בשעה 2 לגן אלישבע, ומשם ייקחו אותם לאיזשהו מקום, ויספרו להם משהו שהם לא שמעו על הדקר. ואכן הם אספו את כל המשפחות משם, ובבסיס הצבאי הזה, המפקד בא וטען שהם החליטו לפתוח את הארכיון 3 שנים קודם, זאת אומרת, בתום 50 שנה, אפשר לבקש לפתוח את הארכיון של הצבא, ואז הם יכולים לדעת בדיוק מה קרה עם הדקר. אז כל ההסתרות וכל הדברים הבלתי נעימים, שלא רוצים שידעו, ל-50 שנה זה בסדר. כי אותם האנשים עם אלה באותו זמן לא יהיו, אז לא צריכים לקבל עונש. ולכן הזמין אותם לשם, הביא לשם את המנהל של המוזיאון בחיפה, והוא בא והציג בסרטון את הסיפור של הצוללת דקר, וסיפר שהיא נמצאת בעומק של 2,900 מטר, בנתיב הפלגתה, ליד האי כריתים, ליד יוון, ובגלל העומק הזה, הוחלט שאין מה לעשות, אי אפשר להביא אותם, מקום טביעתם, קבורתם. היות ואני יודע אחרת, אני יודע שזה בעומק 35 מטר, ובגלל שהייתי במעמד הזה, אז אמרתי לעצמי, אם אני פה, סימן שאני חייב לדבר. ולכן חיכיתי שהוא ישאל אם יש למישהו שאלות. אבל מה הוא עשה אותו אחד של אותו מנהל? הוא שאל ככה, יש שאלות, הוריד את הראש שלו על הרצפה וירד. לא נתן שום מקום לשאלות. אמרתי, זה לא יכול להיות שבלתי אפשרי שאני לא אפתח את הפה ואדבר עכשיו. ואז הצבעתי. איך שהצבעתי, המפקד של חיל הים אומר לי, כן, מה אתה רוצה להגיד? אמרתי לו, הצוללת נמצאת בעומק 35 מטר בדיוק. הוא אומר לי, באת לפה להטיל לי פה פצצה? איך אתה אומר דבר שכזה? זה המקום להגיד את זה? אמרתי לו, זה המקום וזה השעה. אז הוא אומר, לא יכול להיות שיבוא בן אדם ויגיד אחרת ממה שאני מציג פה. אתה שייך למשפחות השכולות? אמרתי לו, לא. אז הוא אומר, לפה הזמנתי רק את המשפחות השכולות, לא אף אחד אחר. אז שאלתי אותו, איך אתה מסביר את החול והדגים שרואים בתמונות? אז הוא אומר לי, אתה עכשיו שותק, יותר אתה לא מדבר, ואני מחליט שמרגע זה אף אחד לא מציג שאלות או מדבר בסגנון שלך. טוב, ישבתי בשקט, חיבדתי אותו, את המעמד והכל. סך הכל הוא בעל הבית. רק לאחר סיום הטקס ניגשתי למפקד ואמרתי לו, זה שאני רואה את זה בעומק 35 מטר, זה לפי התנ"ך. בסמ"ך ט' בתהילים, בפסוק ל"ה, כתוב, וכל רומץ בם. אז הוא רומץ ב-35 מטר. אז הוא אומר לי, זה הזוי, זה לא יכול להיות. מה? הפסוק אומר, וכל רומץ בם. זה למד ה' בסמ"ך ט'. אז כתוב ככה, יללו שמיים וארץ ימים וכל רומס בם. אבל זה לא רק בגלל זה. העומק, שזה דווקא 35, אני שמעתי שני אנשים מתווכחים, שני קצינים בכירים בהזכרה של הצוללת דקר, ואחד מהקצינים אומר לחבר שלו, לא מזמן השייטת 13 ביקרה שם בצוללת, והם לא נכנסו פנימה. אז שמעתי את האמרה הזאת, שוחחתי עם בחור בגיל 30, ואני מספר
שיש עניין של צוללת שנמצאת בעומק של 35 מטר, אז איכשהו שומע 35 מטר, הוא אומר לי 35 מטר בדיוק. אז אמרתי לו, איך אתה יודע? אז הוא אומר לי, לא מזמן הייתי שם. זה בדיוק לפי מה שהם אמרו לי וסיפרו לי, וסיפרו את זה בטקס. אמרתי לו, תסביר לי בדיוק את הקרקעית הים, אז אני אדע אם אתה היית שם או לא. אז הוא הסביר שיש קפל קרקע, שהצוללת נפגעה על ידי אונייה רוסית, אז היא ירדה תוך כדי סחרור, ולכן באמת בתמונות רואים שרוב הגשר מעוקם, כי הצינורות שם, צינורות מאלומיניום רכים. במקום התותח, שזה היה צוללת בריטית בשם תותם, במקום התותח שמו שם בשיפוצים תא מיוחד של צוללנים. ובגלל ששמו את התא של הצוללנים, וזה שיפוצים שלנו, שמו שם סולם ספירלה ממתכת. אז זה הדבר היחיד שלא התקפל, והוא נמצא עומד ישר. דייג בשם משה רבא, ליד חופי עזה, אמר שהרשתות שלו נקראים בגוף מתכתי. המשפחות שכרו אונייה, והיא נסעה למקום הזה, וצילמו את הגוף המתכתי, מצאו שזה הצוללת דקר. ב-1996 הודיעו לכל עם ישראל, דקר נמצאה. עכשיו הצבא לא רצה שיגידו שהדקר נמצאת שם במקום הזה. הם באו וטענו שהם עשו מבצע סודי. ולמה סודי? כי לא עשו כלום, ומצאו שזה רכס הרים. אבל כדי שלא עוד רשתות יקראו, שלחו חברת נאוטיקוס, שהיא מתמחה במים עמוקים, שהיא תיסע לשם, וכל הכלים שלהם, גם הצוללת ניר אחד, הם צוללות למים רדודים. והם פירקו את החלק הזה של הגשר, הביאו אותו למוזיאון בחיפה. צנזרו 2 דקות שהיה משיית הגשר, אבל צנזרו את המשייה של הגשר, אבל כמה שניות העיפו לאוויר. בשניות הללו ראיתי עצות ים נופלים מהגשר. עצות ים זה צמחייה שחייבת אור של השמש. ואז אני גם בטוח שזה מצב כזה שזה מים רדודים. גם שחררו תמונות, ובתמונות רואים להקה של דגים, רואים בתמונות חול. חול לא יכול להיות בעומק של 2,900 מטר. ומה שמעניין, בסמ"ך בתהילים, כתוב, טבעתי באבן מצולה, טבעתי זה אסון. באבן זה ליד יוון, מה שאומרים עליה. מצולה נמדדת בקילומטרים. כמו שהם אומרים, 2,900 מטר. ואין מעמד. צוללת שאין לה מעמד, והיא יורדת מתחת ל-200 מטרים, אז היא נמעכת מהלחץ של המים שעליה. רק אחרי שמתפרצים מים לתוכה, יש השוואת לחצים. ואז היא יורדת עד למטה. אבל באותו פסוק בהמשך כתוב, באתי במעמקי מים, מעמקי מים זה מים רדודים עד 80 מטר, באתי, מי שבא יכול גם לצאת. ושיבולת שטפתני, שיבולת אונייה שנמצאת למעלה, יש לה שובל, שטפתני זה זרמי מים שנמצאים בתוך הים. יגעתי בקורי, היה להם קשר ישיר, יחד עם הפיקוד, וכמה שהם צועקים לעזרה, אף אחד לא עוזר להם. וכאן כתוב במפורש, יסיחו ויושבי שער ונגינות שותה שחר. מי היה שותה שחר באותו זמן? הרמטכ"ל היה רבין, והוא באמת שותה שחר. וכתוב, ולשלומים למוקש, שהשלום שהוא רצה לעשות עם הגויים, יהיו לו למוקש. למה? כי הוא הפקיר אותם כקורבנות שלום. והם אומרים על עצמם, ותיטב להשם מישור פר, מקרין מפריס. ובגלל שזה רשום בלשון יחיד, זה סימן שרבין בא ואמר למפקד, יעקב רענן, תדע לך שהמשימה שלך הסתיימה, ואנחנו לא נבוא להציל אותך. אבל כדי שאתם תבינו על מה אני מדבר, אני אספר לכם בקצרה את הסיפור האמיתי של הצוללת דקר. היא יצאה ב9 לראשון 1968 מנמל פוסטמוט באנגליה, היא הגיעה לגיברלטר, שהגיע לשם, היה עיתונאי בשם
ששורר, אמרו לו לרדת מהצוללת. שני עיתונאים מעיתון מחנה שהיו צריכים להצטרף להפלגה, ביטלו את ההפלגה שלהם, וזה בגלל שהמפקד קיבל שם מעטפה סודית. במעטפה הזאת היה כתוב ששונתה לה המשימה. היא לא צריכה לנסוע ישירות לחיפה, אלא היא צריכה לעבור ליד חופי מצרים, לבדוק מקם שהיה רק עליה, בני מימון שהיה מהנדס של המקם הזה. זה מקם שבודק את המיקום של הרדאר של האויב בשטח. וכאשר הוא מקבל המפקד את המשימה הזאת, הוא מבקש לפחות 2 טורפדות, כי לא היה לו בכלל תחמושת. אמרו לו, זה עולה 24,000, אז לקנות את זה עכשיו ב-24,000 דולר, זה יקר מאוד, נשלח לך מהארץ. לא שלחו לו בכלל. והיות והוא חייב לציית לפקודות, כי זה האישיות של מפקד של צוללת, לציית למפקדים שלו. בחצות לילה הצוללת צללה, אחרי שהורידו ממנה את הצדיק 77, את הסמלים, את המילה דקר, וב8 קשרים התחילה לעשות את הנסיעה שלה, את ההפלגה שלה, כאשר היא מדווחת בתדר מבצעי. אלה שיושבים בחיפה לא ידעו ששינו לה את המשימה. ואז הם גוערים במפקד שהוא לא משדר לפי מה שמתוכנן. ואז הוא אומר להם, תסתכלו בתהילים, פרק קט"ו, בפסוק ו', החלק הראשון, אוזניים להם ולא ישמעו. זה בדיוק מה שאתם נתתם לי. כאשר הוא מגיע קרוב לאי כריתים, שמשם הוא צריך כבר להתחיל להדרים לכיוון מצרים, הוא לא רוצה לעשות את המשימה. אז המפקד אומר, יכול ומעוניין להגיע ב-28 לינואר לחיפה בשעה 10. במקום זה מוסיפים לו עוד 5 ימים, ואז הוא בטוח שהוא צריך לעשות את המשימה. ואז הוא מבקש גם לדעת את המיקום של הרדארים של ישראל, כדי לעשות השוואה בין מה שהוא ימצא במצרים לישראל. נותנים לו את המיקום של המקמים, גם בחיפה, גם באשדוד. אשדוד זה בדרום ארץ ישראל. זאת אומרת, באמת הוא היה צריך לבוא משם לחיפה, ולא בקו ישר. כאשר הוא מתחיל להתקרב לנמל אלכסנדריה, הרוסים שעקבו אחרי הצוללת, כי היה טקס גדול מאוד בנמל פורסטמוט, מודיעים למצרים שצוללת בדרכה אליהם. המצרים יוצאים עם 4 משחטות, הצוללת זה כלי איטי, המשחטות הם כלים מהירים, לצוללת אין תחמושת כדי להתגונן, המפקד מדבר עם רבין ואומר לו, אני חייב שתציל אותי. רבין אמר לו, כדי להציל אותך אני צריך לשלוח עכשיו מטוסים, לטבע 4 משחטות, ועוד ידעו ששלחנו צוללת, תהיה פה מלחמת עולם. כדי למנוע את אותה מלחמה, אמר לו, הפקודה שלך עכשיו, זה לא לחזור יותר לישראל, אתם לא נציל אתכם, אבל אסור לך להגיד את זה לצוות. לצוות תגיד כל הזמן שאנחנו באים. מה שקרה, שהמשחטות הללו הפילו פצצות עומק, אחת הפצצות פגעה בחלק האחורי של הצוללת, שחררה את המצוף שנתפס בחוט של 65 סנטימטר על הגשר. אם זה לא היה נתפס, זה היה עולה עד למעלה, כי יש לו חוט של 200 מטרים. ולכן רק בלילות שמעו את ה-SOS של הדקר מהמצוף מצד דרום. שמעו את זה בקפריסין, שמעו את זה בבונקר של בתל אביב, אוניית יפו שמע את זה. המדחף הושבת, כמו שכתוב, קיוויתי ואקווה לנוד ואין, אין לו מדחף. האוניות ברגע שלא היה מדחף לצוללת, לא ידעו איפה הצוללת נמצאת. כי אז הסונר שלהם היה מגלה את הצוללת לפי רעש המדחף. היום כבר שולחים גלי קול, וזה פוגע בכל עצם שיש בים, וזה חוזר למחשב בתמונה מדויקת, מה שהם רואים. אבל אז רק על ידי הרעש של המדחף. לכן כל 4 האוניות ברחו לתוך הנמל. מאותו יום הצוללת יכלה
ביום להיות על הקרקעית, בלילה לעלות למעלה כדי למלא את המצברים על ידי מנוע דיזל שהיה להם. בצורה כזו שנה שלמה. שהגיע קרוב לעזה, להישאר, למה לא לחזור לארץ? הם עכשיו לא יכולים להיכנס ללב ים, כי הם יכולים רק לעלות ולרדת. וברגע שצוללת אין לה את היכולת לנוע בגובה מסוים, אלא רק לעלות ולרדת, היא חייבת מים רדודים. כי אם היא תהיה במים שמתחתיה זה יותר מ-200 מטרים, אם היא תרד בצורה כזו, אז היא תימעך. אז היא חייבת לנווט את עצמה, והיא יכולה לנווט את עצמה, רק לאורך החופים של מצרים. הגנרל פאוזי, הרמטכ"ל של מצרים, אמר שהוא טיבע את הצוללת, וגם אדמירלים של המצרים טוענים שהם הטביעו את הצוללת. למה? כי הם יודעים, זרקו פצצת עומק, הצוללת באמת לא הגיעה לישראל, סימן שהם פגעו בה, הם הטביעו אותה. אבל הם לא מבינים למה הם לא מוצאים אותה שמה. כי זרמי המים שנכנסים לים מהנילוס, הם למעשה זרמים שמגיעים עד ללבנון. הם התחילו לקרב את הצוללת לכיוון ישראל. ולכן המצוף, מתי שהייתה ההתנגשות הזאת של האונייה הרוסית, המצוף התנתק, הגיע לח'אן יונס. דייג ערבי מצא את המצוף, קרא לחיל הים, חיל הים הגיע למקום, שבר את האנטנה, שטף מיד את כל המצוף, ושמו את זה במוזיאון בחיפה. אז גם המצוף במוזיאון של חיפה. אבל הוא שלח צוות, הם שלחו צוות לצוללת. ואנחנו יודעים את זה, כי הגיעו לצוללת, ושניים שהם היו למעשה מכונאים, יחזקאל מזרחי ביניהם, זיכרונו לברכה, את השניים האלה מצאו מחוץ לצוללת. השאר נמצאים בחרטום, כאשר המדורים סגורים ולא נכנס טיפת מים למקום הזה. ולכן בקלות אפשר להגיע לשם ולהביא אותם לקבורה. את השניים הללו כן הביאו לקבורה בפתח תקווה, בבית העלמין בסגולה. את החולצות של אותם חיילים גייצו ושמו במוזיאון בחיפה. עכשיו כדי לטשטש את כל הסיפור הזה, מה שעשתה מדינת ישראל, היא החליטה עכשיו, בתקופה הזאת, שזה סוף הסיפור, יותר לא מדברים על הדקר. זו הייתה ההחלטה שלה, ובגלל ששמעתי והייתי במעמד הזה, אז אני החלטתי שאני כן פותח את הסיפור מחדש, כי פה יש עוד פסוק אחד שאומר, ואל תבלעני מצולה. אל תבלעני מצולה, מול חופי עזה צריך להיות שם צונמי גדול. צונמי זה רעש אדמה בקרקעית הים. אז מה שקורה, קרקעית הים נפתחת, כל המים שלמעלה נופלים פנימה, יש חוק כלים שלובים, הים רוצה לחזור. ושהים חוזר, הוא חוזר בגלים של 70 מטר, המים שיכנסו לעזה למעשה יצאו גם באמצע המחנות של הצבא המצרי בסיני. כי משם הם מעבירים דרך מנהרות את הנשק לעזה. ומהצונמי הזה הקדוש ברוך הוא רצה להציל את כל תושבי גוש קטיף. אבל כדי להציל אותם מה הוא עשה? הביא את אריק שרון. כתוב אצל אריק שרון, בשירת הים דווקא, אריק חרבי תורישמו ידי. מה זה אריק? מבחינת הזמן זה בסדר. מה? עוד 2 דקות. אז כתוב אריק חרבי תורישמו ידי, אריק זה אריק שרון, חרבי זה משון חורבן. תורישמו ידי, הוא אמר כוחי ועוצם ידי עשתה לי את החיל הזה. כוחי בגימטריה זה 38, 38 מנדטים קיבל אריק שרון, שהוא היה בליכוד. אולמרט היה במקום ה-38, עבר קדימה אחרי שקיבל דמי קדימה, למקום מספר 1. במפלגת קדימה. 38 שנים עברו ממלחמת 6 הימים, עד להתנתקות שהייתה 6 ימים. 38% לא בחרו לכנסת אחרי ההתנתקות. 38 חיילים קיבלו את האותות, העוז והגבורה.
על פינוי פצועים במלחמת לבנון השנייה. המטרה שלי, היות ואין הרבה זמן, המטרה שלי כן להביא אותם לקבורה, מעומק של 35 מטר זה ניתן ואפשרי, ומגיע להם לקבורה הולמת באדמת הקודש, ארץ ישראל. תודה רבה. כן. מה המטרה להסתיר את זה מוקף? המטרה, שוב, אם אנחנו מדברים פה על רבין, שהפקיר אותם כקורבנות שלום, אם אנחנו מדברים שכל הזמן ידעו איפה היא נמצאת, ישראל כל הזמן ידעה איפה היא נמצאת, ולא הצילו אותם. איפה המשפחות עוד מולם? לא מאמינים לך? המשפחות לא מאמינים, אומרים זה הזוי. הם אומרים שזה הזוי. אני למשל שלחתי מכתב לראש הממשלה, כן, לנתניהו. אנשי ביטחון עצרו אותי. למזלי, באותו זמן, באותה תקופה שהם עצרו אותי, אני הייתי עוזר פרלמנטרי של חבר כנסת אריה ביבי. והם ראו את הכרטיס שלי, והם התקשרו אליו, אמרו לו, תשמע, אנחנו פה תפסנו איזה אחד, שאנחנו רוצים לעצור אותו קהל משוגע. מספר על הצוללת דקר והכל. נתן להם הוראה לשחרר אותי. אמר להם, זה בסדר, הוא עובד אצלי, הוא מתעסק עם הצוללת, זה תעזבו אותו. ושחררו אותי. והוא כל פעם היה רץ אחריי במסדרון עם תלונות, שהייתי מקבל מכל מיני גורמים מהצבא. אבל אני לא מתייאש. למה אני לא מתייאש? כי כדי לדעת אם אני צריך להתעסק עם זה, לקחתי סימן שהוא הכי טיפשי שיכול להיות בעולם והזוי. ומה זה הסימן? זה היה חודש אדר, ואני אמרתי, אם אני השנה יטייל בתוך צוללת, זה סימן שאני צריך לטפל בצוללת דקר. זה לא נורמלי להגיד דבר כזה, אבל ככה אמרתי. אבל לעשות השתדלות, עשיתי גם השתדלות. התקשרתי לרב של חיל הים. בסדר, 100%. מרתק מאוד. מאיפה המידע אגב הזה?